משנה א', כל המוצא, כל הצלמים אסורים מפני שהן נעבדים. פעם אחת בשנה, דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים אינו אסור אלא כל שיש בידו מקל או ציפור או כדור. רבן שמעון בן גמליאל אומר כל שיש בידו כל דבר. ביאור משנה א', כל הצלמים, צורות ופסלים אסורים בהנאה מפני שהן נעבדין פעם אחת בשנה, שיש צלמים שדרכם של הגויים לעובדם פעם אחת בשנה. דברי רבי מאיר, הסובר שאף על פי שיש הרבה צלמים שאינם עשויים אלא לנוי ואינם נעבדים, מכל מקום הועיל ויש כאלה שנעבדים פעם בשנה, כל הצלמים אסורים בהנאה מחשש שנעשו לעבודה זרה, שכן רבי מאיר חושש למיעוט. וחכמים אומרים אינו אסור אלא כל שיש בידו מקל או ציפור או כדור. חכמים סוברים שאין חוששים למיעוט ואין צלם אסור בהנאה, אלא אם כן מוכח שנעשה לעבודה זרה, כגון צורת אדם שבידו מקל או ציפור או כדור שהם מסמלים שלטון ושררה. בבית הוסיפו חרב, עטרה וטבעת, שכל הסימנים הללו מוכיחים שהצלם נעשה ודאי לעבודה זרה ואסור הוא בהנאה, אבל צלם שאין בידו אחד מן הדברים הללו סותמו נעשה לנוי ואינו אסור בהנאה. בגמרא מבואר שלא נחלקו אלא בצלמים הנמצאים בכרכים, אבל בצלמים הנמצאים בכפרים אף חכמים מודים שכל הצלמים שם אסורים הם בהנאה, לפי שאין דרך בני הכפר לעשות צלמים לנוי וחזקתם שנעשו לעבודה זרה. רבן שמעון בן גמליאל אומר כל שיש בידו כל דבר. רבן שמעון בן גמליאל בא להוסיף על דברי חכמים שלא רק מקל או ציפור או כדור, אלא כל דבר שיש בידו של הצלם ואפילו דבר שאינו חשוב, סימנו שנעשה לעבודה זרה ואסור בהנאה. משנה ב', המוצא שברי צלמים, הרי אלו מותרים, מצא תבנית יד או תבנית רגל, הרי אלו אסורים, מפני שכיוצא בהן נעבד. ביאור משנה ב', המוצא שברי צלמים, הרי אלו מותרים, לפי שיש בהם ספק ספקה. ספק אם צלמים אלו, כשהיו שלמים, נעבדו, ואם נעבדו, שמה שיבורם וביטלום. הלכך מקילים בשברים אלו, ומותר לישראל להשתמש בהם. ברמב"ם גמרא אמרו שלאו דווקא שברי צלמים, אלא אפילו שברי עבודה זרה מותרים, שאנו אומרים מן הסתם שיברה הגוי וביטלה. מצא תבנית יד או תבנית רגל, ומבואר בגמרא בעומדים על בסיס, שסימנו שאינם שברי צלמים, הרי אלו אסורים בהנאה, מפני שכיוצא בהן נאבד, שיש גויים שעושים מלכתחילה תבנית יד או תבנית רגל לשם עבודה זרה. משנה ג', המוצא כלים ועליהם צורת חמה, צורת לבנה, צורת דרקון, יוליכם לים המלח. רבן שמעון בן גמליאל אומר שעל המכובדין אסורים, שעל המבוזין מותרים. רבי יוסי אומר שוחק וזורה לרוח או מטיל לים, אמרו לו אף הוא נעשה זבל, שנאמר ולא ידבק בידך מאומה מן החרם. ביאור משנה ג', המוצא כלים ועליהם צורת חמה, כלומר צורה שעושים עובדי החמה, שהיא דמות של מלך מאותר היושב בעגלה. צורת לבנה או צורה שעושים עובדי הלבנה, אבל לא תמונות החמה והלבנה. צורת דרקון מן נחש, יוליכם לים המלח, יזריקם לים, לפי שוודאי נעשו לשם עבודה זרה ואסורים הם בהנאה, ילקח יבערם בדרך זו מן העולם.
רבן שמעון בן גמליאל אומר שעל המכובדים הצורות שעל כלים חשובים ויקרים כגון תכשיטים וכיוצא בהם ודאי נעשו לשם עבודה זרה, ולכן המוצא כלים אלו אסורים הכלים בהנאה. שעל המבוזין אבל הצורות שעל כלים פחותים כגון כלי בישול ודאי לא נעשו לשם עבודה זרה, ולכן כלים אלו מותרים בהנאה. רבי יוסי אומר שוחק וזורה לרוח או מטיל לים. רבי יוסי בא להוסיף על דברי תנא קמא שלאו דווקא יוליכם לים המלח, אלא יכול הוא גם לשחוק את עבודה זרה ולפזר את האבק ברוח. אמרו לו חכמים לרבי יוסי, אף הוא עשה זבל כשזורה את אבק עבודה זרה לרוח, הרי הוא נעשה זבל לקרקע ונמצא ישראל נהנה ממנו ששדהו משתבחת על ידו, והרי זה אסור שנאמר ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, ולפיכך אין מבארים עבודה זרה אלא בהטלה לים המלח וכיוצא בזה שלא תהה ממנה כל הנאה שהיא לישראל. משנה ד', שאל פרוקלוס בן פלוספוס את רבן גמליאל באקו שהיה רוחץ במרחץ של אפרודיטי. אמר לו, כתוב בתורתכם ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, מפני מה אתה רוחץ במרחץ של אפרודיטי? אמר לו, אין משיבין במרחץ. וכשיצא אמר לו, אני לא באתי בגבולה, היא באת בגבולי. אין אומרים נעשה מרחץ לאפרודיטי נוי, אלא אומרים נעשית אפרודיטי נוי למרחץ. דבר אחר, אם נותנים לך ממון הרבה, אי אתה נכנס לעבודה זרה שלך ערום ובעל קרי ומשתין בפניה, וזו עומדת על פי הביב וכל העם משתינים לפניה. לא נאמר אלא אלוהיהם, את שנוהג בו משום אלוה אסור, ואת שאינו נוהג בו משום אלוה מותר. ביאור משנה ד', שאל פרוקלוס בן פלוספוס את רבן גמליאל באקו, בשעה שהיה רוחץ במרחץ של אפרודיטי, שעמד שם פסל של האלילה היוונית אפרודיטי. אמר לו פרוקלוס לרבן גמליאל, כתוב בתורתכם, לא ידבק בידך מאומה מן החרם, מפני מה אתה רוחץ במרחץ של אפרודיטי? כיצד מותר לך ליהנות ממרחץ של עבודה זרה? אמר לו רבן גמליאל, אין משיבין במרחץ בדברי תורה, מפני שעומדים שם ארוחים. וכשיצא עם פרוקלוס מבית המרחץ, אמר לו רבן גמליאל, אני לא באתי בגבולה בתחומה של אפרודיטי, היא באת בגבולי, שהרי עמידוה כאן לאחר שהמרחץ היה כבר עשוי לשירותו של הציבור, ועוד אין אומרים נעשה מרחץ לאפרודיטי נוי, שאין בונים מרחץ לכבודה של עבודה זרה. אלא אומרים נעשית אפרודיטי נוי למרחץ, שמעמידים פסל של עליל נהיות קישוט למרחץ, נמצא המרחץ עיקר והפסל תפל, דבר אחר טעם אחר. אם נותנים לך ממון הרבה, אפילו היו נותנים לך הרבה כסף, אי אתה נכנס לעבודה של זרה שלך ארום, לא היית נכנס לבית אליליך ארום, ובעל קרי שיראה לך מקרה לילה ואתה תמה ומשתין בפניה שיש בזה משום ביזיון לעליל, וזו עומדת על פי הביב תעלה תעלה כזאת שדרכה יוצאים מהשופכין החוצה וכל העם משתינים לפניה במרחץ, וכיוון שאין דרך עבודתה בכך כמו שנהגו בבעל פאור, הרי התנהגות זו מוכיחה שלא העמידו כאן לשם עבודה זרה אלא לנוי בלבד. ולכך אין כאן איסור של עבודה זרה, לא נאמר באיסור עבודה זרה אלא אלוהם, עבד תעבדון את אלוהם, ובה כתוב ללמדנו את שנוהג בו משום אלוה, אותו פסל שנוהגים בו מנהג אלוה אסור בהנאה משום עבודה זרה, ואת שאינו נוהג בו משום אלוה, פסל שאינו לשם עבודה זרה מותר, שמותר לרחוץ במרחץ שעומד בו פסל של עליל שאינו אלא לנוי. משנה ה', הגויים העובדים את הערים ואת הגבעות הן מותרים, ומה שעליהם
אסורים, שנאמר לא תחמוד כסף וזהב עליהם ולקחת. רבי יוסי הגלילי אומר אלוהם על הערים, ולא הערים אלוהם, אלוהם על הגבעות, ולא הגבעות אלוהם, מפני מה אשרה אסורה, מפני שיש בה תפיסת ידי אדם, וכל שיש בה תפיסת ידי אדם, אסור. אמר רבי עקיבא, אני אובין ואדון לפניך, כל מקום שאתה מוצא הר גבוה וגבעה נשאה ועץ רענן, דע שיש שם עבודה זרה. ביאור משנה ה', הגויים העובדים את הערים ואת הגבעות ועדים למעיינות הן מותרים, כי הערים והגבעות עצמם מותרים בהנאה, דהיינו שמותרים בחרישה ובזריעה, וכן מותר לחצוב מהם אבנים וכיוצא בזה, ומה שעליהם אסורים בהנאה, כגון אם ציפו אותם זהב וכסף, הציפוי אסור, שנאמר לא תחמוד כסף וזהב עליהם ולקחת. ואף על פי שאין הדברים שעליהם נקראים עבודה זרה, אלא הערים והגבעות עצמם, גזירת הכתוב היא שהערים וגבעות שהם קרקע עולם אין כוח בעבודה זרה לאוסרם, אבל מכיוון שהם נעבדים נחשבים הם בכל מקום עבודה זרה, והדברים התלושים שעליהם כתלושים של עבודה זרה הם, שנאמר לא תחמוד כסף וזהב עליהם, על כל שהם נעבדים משמע. רבי יוסי הגלילי אומר אלוהים על הערים, כתוב אבד תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים אשר אתם יורשים אותם, את אלוהים על הערים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן. מדרש רבי יוסי הגלילי את אלוהים על הערים ולא הערים אלוהים, שאין הערים נאסרים משום שהם אלוהים, אלוהים על הגבעות ולא הגבעות אלוהים. בגמרא מבואר שרבי יוסי הגלילי חולק על תנא קמא וסובר שאף ציפוי ההר כהר עצמו הוא מותר בהנאה, שאין נאסרים בהנאה אלא אלוהים שעל הערים. זוהי דעת ריש לקיש. ורב ששת אמר שציפוי ההר לדברי הכל אינו כהר, ואסור בהנאה משום הער שנאבד, אלא שנחלקו רבי יוסי הגלילי בתנא קמא באילן שנטעו לפירות ואחר כך עבדו. תנא קמא סובר אף אילן שנטעו ולבסוף עבדו מותר בהנאה, שכל המחובר לקרקע אינו נאסר בהנאה משום עבודה זרה. ורבי יוסי הגלילי סובר אילן שנטעו ולבסוף עבדו אסור, שאין זה דומה להרים ולגבעות כפי שהתפרש מיד במשנתנו. ומפני מה אשרה אסורה? למה אסרה תורה את האשרה שכתוב באשריהם תגדעון, וכן באשריהם תשרפון באש? הלא אשרה מחוברת לקרקע היא, ולמה אין דינה כקרקע? למה לא נדרוש אלוהים תחת כל עץ רענן ולא כל עץ רענן אלוהים? מפני שיש בה תפיסת ידי אדם שאדם נטעה, וכל שיש בה תפיסת ידי אדם אסור. מכאן מה שאמרנו קודם, שלדעת רבי יוסי הגלילי אילן שנטעו ולבסוף עבדו אסור בהנאה, הועיל ויש בו תפיסת ידי אדם. ברם תנא קמא סובר שאינה אסורה אלא אשרה שנטעה מתחילה לשם עבודה זרה, אבל אילן שנטעו סתם ולא נתכוון בתחילת נטיעתו לעובדו, כשעובד אותו אחר כך אינו אוסרו, מאחר שהוא מחובר לקרקע ודינו כהר. אמר רבי עקיבא, אני אובין, כלומר אני אסביר ואפרש ואדון לפניך בעניין הפסוק על הערים ההרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, שלפיכך הזכיר הכתוב ותחת כל עץ רענן, אף שאין לדורשו כמו שדורשים על הערים ועל הגבעות, שערי התורה אסרה את האשרה,
לפי שכתוב, זה בא בעיקר לומר, כל מקום שאתה מוצא הר גבוה וגבעה נישאה ואת רענן, דע שיש שם עבודה זרה. כלומר שמסר הכתוב סימנים לישראל שידעו באיזה מקומות עליהם לחפש עבודה זרה כדי לבערה. ומכל מקום למדים ממשמעותו של הכתוב, למעט הרים וגבעות שאינם נאסרים, שהרי לא נאמר בשום מקום לעבד את הערים, מה שאין כן בעץ רענן שנאמר בו, ואשריהם תשרפון באש. משנה וב, מי שהיה ביתו סמוך לעבודה זרה ונפל, אסור לבנותו. כיצד יעשה? כונס בתוך שלו 400 ובונה. היה שלו ושל עבודה זרה נידון מחצה על מחצה, אבניו, עציו ואפרו מטמאים כשרץ, שנאמר שקץ תשקצנו. רבי עקיבא אומר כנידה, שנאמר תזרם כמו דבה. צא תאמר לו, מה נידה מטמאה במסע? אף עבודה זרה מטמאה במסע. ביאור משנה וב, מה שהיה ביתו סמוך לעבודה זרה, כגון שסמכו הגויים בית עבודה זרה לכותל ביתו של ישראל, ונמצא הכותל משמש גם את בית עבודה זרה, ונפל אותו הכותל, אסור לבנותו מחדש באותו מקום, שהרי בונה בזה כותל לעבודה זרה. כיצד יעשה? כונס בתוך שלו 400, הוא בונה, מכניס את הכותל לתוך תחומו, הוא בונה הוא במרחק 400 מגבול שטחו. בגמרא מבואר מניח את מקום הרווח אותן 400 פנוי, אלא ממלאו קוצים כדי שלא תהנה ממנו עבודה זרה. היה הכותל שלו ושל עבודה זרה בשותפות, נידון מחצה על מחצה, כשהוא כונס בתוך שלו 400, לוקח הוא בחשבון את מחצית עוביו של הכותל, שאם למשל עוביו של הכותל 2 אמות, עולה לו אמה אחת מהמקום של הכותל בכניסת 4 האמות, וכונס בתוך שלו עוד 3 אמות. אבניו, עציו ואפרו של אותו כותל משותף מטמאין כשרץ, שמטמא אדם וכלים במגע, אבל לא במסע, שנאמר שקץ תשקצנו, ודרשו שקץ לשון שרץ. ברם, שיעורה של עבודה זרה לטמא במגע אינו בכעדשה כשרץ, אלא בכזית, שכן טומאת עבודה זרה מדרבנני, ולפיכך הקלו בה. לפי מפרשי המשנה מדובר במשנתנו שאין חלקו של ישראל ניכר, ולכן אבניו ועציו של כל הכותל מטמאים בטומאת עבודה זרה, ומכל מקום רשאי ישראל למכור חלקו לגויים בכל מקום שהוא. רבי עקיבא אומר כנידה, אבניו, עציו ואפרו מטמאים כנידה, שמטמאה גם במסע, שנאמר בעניין עבודה זרה, תזרם כמו דבה. דבה זה נידה. צא תאמר לו, ודורש מכאן רבי עקיבא, שעבודה זרה דומה לעניין טומאה לנידה. מה נידה מטמאה במסע? שהנושאה טמא אפילו לא נגע בה בשעה שנשאה, שכתוב בנידה, בכל הנוגע, בכל כלי אשר תשב עליו, יחבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב. ומכאן שהיא מטמאה את הכלי שנשא אותה, אף על פי שלא נגע בה, שאפילו היו 10 כלים זה על זה, כולם בכלל אשר תשב עליו הם. אף עבודה זרה מטמאה במסע, כלומר גם במסע, והלכה כתנא קמא. ברם, כל זה כשנאבד הבית בעצמו, שהאבנים והעצים הם עבודה זרה גמורה, אבל אם הבית אינו נאבד, אלא שהכניס עבודה זרה בתוכו, מותר הבית בהנאה, ואין טומאה באבניו ובעציו. משנה זין, 3 בתים הן. בית שבנוי מתחילה לעבודה זרה, הרי זה אסור. סעידו וקירו לעבודה זרה וחידש, נוטל מה שחידש. הכניס לתוכו עבודה זרה והוציאה, הרי זה מותר. 3 אבנים הן, אבן שחצבה מתחילה לבימוס, הרי זו אסורה. סעידה וחיירה לשם עבודה זרה וחידש, נוטל מה שחידש. העמיד עליה עבודה זרה וסילקה, הרי זו מותרת. 3 אשרות הן, אילן שנטעו מתחילה,
לשם עבודה זרה, הרי זה אסור. גדעו ופיסלו לשם עבודה זרה, והחליף, נוטל מה שהחליף, העמיד תחתיו עבודה זרה וביטלה, הרי זה מותר. איזו היא אשרה, כל שיש תחתיה עבודה זרה. רבי שמעון אומר, כל שעובדין אותה הוא מעשה בציידן, באילן שהיו עובדים אותו, ומצאו תחתיו גל. אמר להן רבי שמעון, בדקו את הגל הזה ובדקו ומצאו בו צורה. אמר להן, הועיל ולצורה הן עובדין, נתיר להן את האילן. ביאור משנה זין. שלושה בתים הן, שלושה דינים חלוקים הם בבתי עבודה זרה. א', בית שבנוי מתחילה לעבודה זרה, שבנאו גוי מתחילה לשם עבודה זרה, כלומר שיהיה הבית עצמו נאבד, הרי זה אסור, כל הבית אסור בהנאה. אסור הוא מיד כשבנאו, אף על פי שעדיין לא נאבד, אבל מי שעדיין לא עבדו שם עבודה זרה. ב', סיידו וחיירו לעבודה זרה, כשהבית בנוי מתחילה לדירה, ואחר כך החליט לעשותו בית, בית עבודה זרה, וסיידו בסיד, או שקיירו בפיתוחים או בציורים לשם עבודה זרה, וחידש, או שחידש בו דבר לשם עבודה זרה, נוטל מה שחידש, נוטל ישראל מהבית מה שהגוי חידש, שכל מה שחידש אסור בהנאה, ולאחר שסילקו משם, הבית מותר לישראל בהנאה. במה דברים אמורים? כשהבית לא נאבד עדיין, אבל אם נאבד, אסור הבית כולו בהנאה. ג. הכניס לתוכו עבודה זרה לפי שעה, ולא נתכוון לעשות את הבית לבית עבודה זרה, והוציאה אחר כך מן הבית, ואפילו הוציאה ישראל, הרי זה מותר, מותר הבית לישראל בהנאה, ואומנם כל זמן שהעבודה זרה בבית, אסור הוא בהנאה, אבל לאחר שהוציאה, הותר הבית מיד. שלוש אבנים הן, שלושה דינים חלוקים הם באבנים, שמשתמשים בהן הגויים לשם עבודה זרה. א', אבן שחצבה הגוי מנער, מתחילה לבימוס, בשביל מושב לעבודה זרה, הרי זה אסורה בהנאה. אף על פי שעדיין לא הושיב עליה את העבודה זרה, שדרכם לעבוד אף את הבימוס עצמו, הרי זה כאילו חצבה לעשותה בעצמה עבודה זרה. ב', סיידה וחיירה. הייתה האבן חצובה וסיידה וחיירה בפיתוחים וציורים לשם עבודה זרה וחידש, או שחידש דבר אחר באבן לשם עבודה זרה. נוטל מה שחידש, שכל מה שחידש הגוי באבן אסור בהנאה, וכשמסלקים אותו מותרת האבן בהנאה. ג. העמיד עליה עבודה זרה. העמיד הגוי על האבן עבודה זרה לפי שעה, ולא הקצה אותה לבימוס, וסילקה ממנה, הרי זו מותרת, מותרת האבן בהנאה. שלוש אשרות הן, שלושה דינים הם באיסור האשרה. א', אילן שנטעו מתחילה לשם עבודה זרה, שנתכוון לעבוד את האילן עצמו, הרי זה אסור, אילן זה אסור מיד כשנטעו, אף על פי שלא נאבד עדיין. ב', גדעו ופיסלו, היה אילן נטוע וגדעו הגוי, היינו שקרת את ענפיו ופיסלו, היינו שהסיר ממנו את הפסולת לשם עבודה זרה, על דעת לעבוד את הגידולים שיגדלו בו מכאן ואילך, והחליף והוציא האילן ענפים חדשים, נוטל מה שהחליף, הרי זה קורט את הענפים שהם אסורים בהנאה, ושאר האילן מותר. ברם אם נתכוון לעבוד גם את עיקר האילן, נאסר כל האילן אף על פי שהאילן הוא מחובר לקרקע, כיוון שעשה מעשה בגוף האילן. ג. העמיד תחתיו עבודה זרה, העמיד גוי עבודה זרה תחת אילן סתם, וביטלה. אחר כך, ויש גורסים ונטלה, ואפילו נטלה ישראל, הרי זה מותר, מותר אילן, שהרי לא נאבד ולא נעשה מעשה בגוף האילן לשם עבודה זרה, ורם כל זמן שהעבודה זרה עומדת תחתיו, האילן אסור שאויל ועשאו כאשרה. הרי הוא כמשתמש באילן עצמו לשם עבודה זרה. איזו היא אשרה? בגמרא מבואר שמשנתנו ממשיכה בעניין האשרה השלישית, והיא באה להשמיענו שנחלקו בה תנאים, שכן שתי האשרות הראשונות הן לדברי הכל, והשלישית שנויה במחלוקת.
ואיזו היא עשירה השנייה במחלוקת, כל שיש תחתיה עבודה זרה. אף על פי שאין העשירה עצמה נעבדת, כל זמן שיש העבודה הזרה תחתיה, אסורה היא. רבי שמעון אומר, כל שעובדין אותה, כל שעובדין את האילן עצמו, הרי זו העשירה האסורה. אבל אם האילן עצמו אינו נעבד, אלא שעובדים עבודה זרה שתחתיו, אין זו עשירה ואין האילן אסור אפילו בזמן שהעבודה זרה תחתיו. הוא מעשה בציידן שמקום באילן שהיו עובדים אותו שנראה היה כאילו עובדים את האילן ומצאו תחתיו גל של אבנים וחול. אמר להן רבי שמעון, האנשים שבאו לשאול אותו בדבר האילן בדקו את הגל הזה אם אין בו עבודה זרה ובדקו מצאו בו צורה של עליל. אמר להן רבי שמעון, הועיל ולצורה הן עובדים, שהגויים עובדים לצורה שבגל ולא לאילן עצמו, נתיר להן את האילן לישראל, שלדעת רבי שמעון מותר האילן בהנאה אף על פי שיש תחתיו עבודה זרה. ברם אין הלכה כרבי שמעון, אלא כל זמן שיש עבודה זרה תחת האילן, אסור גם האילן בהנאה בתורת משמשי עבודה זרה. משנחת, לא ישב בצילה, ואם ישב טהור, ולא יעבור תחתיה, ואם עבר תמה, הייתה גוזלת את הרבים, ועבר תחתיה טהור, וזורעים תחתיה ירקות בימות הגשמים, אבל לא בימות החמה, והחזרים לא בימות החמה, ולא בימות הגשמים. רבי יוסי אומר, אף לא ירקות בימות הגשמים, מפני שהנמיה נושרת עליהן, והובה להן לזבל. ביאור משנה ח', לא ישב ישראל בצילה של העשירה, אפילו לא תחת נופה, שבשעה שהחמה במזרח או במערב, יש לאילן צל ארוך, ואף בצל זה שהוא רחוק מן האילן אסור לשבת. ואם ישב ישראל בצל העשירה כמו שבארנו, טהור, שהרי לא ישב תחת העשירה עצמה, ולא יעבור תחתיה תחת גופה, נופה של העשירה, ואם עבר תחתיה תמה. בגמרא מבואר שמשנתנו לדעת רבי יהודה בן בטרה סובר שתקרובת עבודה זרה מטמאה באוהל, ולכן העובר תחת העשירה הרי הוא נטמא, שמן הסתם יש תחתיה תקרובת עבודה זרה, ונמצא אילן מעיל עליו ועל התקרובת. הייתה גוזלת את הרבים, כגון שהיה נופה נוטה לרשות הרבים, ויש מפרשים שקדמה הדרך לעשירה, ועבר תחתיה תחת נופה של העשירה, טהור, שאינה מטמאה אלא מדרבנן, ובמקום שגוזלת את הרבים, לא גזרו חכמים. בגמרא מבואר, שאם יש לו דרך אחרת, צרה כמו הדרך הזאת, אסור לעבור תחתיה. אבל אם אין לו דרך אחרת, מותר לעבור לכתחילה תחתיה, אלא שצריך לעבור בריצה. וזורעים תחתיה ירקות בימות הגשמים, שצל העשירה קשה לירקות בימות הגשמים, אבל לא בימות החמה. בימות החמה אסור לזרוע ירקות תחת העשירה, לפי שהצל של האילן מועיל לירקות. והחזרין, החזרת, אסור לזרוע תחת העשירה, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, שהצל יפה להם אף בימות הגשמים. רבי יוסי אומר, אף לא ירקות בימות הגשמים, אף ירקות אסור לזרוע תחת העשירה בימות הגשמים, מפני שהנמיה, ויש גורסים שהנביאה נושרת עליהן, וחובה להן לזבל. העלים שנושרים מן העשירה בימות הגשמים, נעשים זבל, ומועילים לירקות, ונמצא נהנה מעבודה זרה. בגמרא מבואר שאומנם הזבל בלבד אינו מועיל כאן, אלא בצירוף הקרקע של היתר, והרי רבי יוסי מתיר בזה וזה, בזה וזה גורם, כשהאיסור והיתר גורמים ביחד לפעולה מסוימת, כגון בענייננו, שהזבל של איסור והקרקע של היתר שניהם גורמים לגידול הירקות, שכן שנינו במשנה ג' רבי יוסי אומר, שוחק וזורה לרוח, ואף על פי שהוא נעשה זבל. ומכאן שלדעת רבי יוסי מותר לזרוע ירקות בימות הגשמים, אלא שרבי יוסי משיב כאן לחכמים, שלפי שיטתם שזה וזה גורם אסור, היה להם לאסור הירקות אף בימות הגשמים. ברם חכמים סוברים שאין כאן גורם של איסור כלל, שכן מה שמשביח האילן בנמיה, דהיינו בעלים הנושרים ממנו, הרי הוא פוגם בצל, שהצל של האילן מזיק לירקות בימות הגשמים, ויוצא שכרו בהפסדו. משנה ת' נטל ממנה עצים אסורים בהנאה, השיג בהן את התנור, אם חדש יוטץ, ואם ישן יוצן, עפה בו את הפת אסורה בהנאה, נתערבה באחרות כולן אסורות בהנאה,
רבי אליעזר אומר, יוליך הנאה לים המלח. אמרו לו, אין פדיון לעבודה זרה. נטל הימנה קרקר, אסור בהנאה, הרג בו את הבגד, הבגד אסור בהנאה, נתערב באחרים, באחרים, כולן אסורים בהנאה. רבי אליעזר אומר, יוליך הנאה לים המלח, אמרו לו, אין פדיון לעבודה זרה. ביור משנת ת' נטל ממנה עצים, לקח ישראל עצים מן האשרה, האסורים בהנאה, אסור לו ליהנות מהעצים הללו, השיג בהן את התנור, באותם העצים שנטל מן האשרה. אם חדש, אם התנור הוא חדש, שלא הוסק בו עדיין, הסק ראשון, ונמצא הסק זה בעצי האשרה, מחסן את התנור ומתקן אותו לשימושו מכאן ואילך, ניתץ התנור שהרי נתקן באיסורי הנאה, וכל פעם שעסיק את התנור גורם של איסור מעורב בו, דיינו כוח ההסק הראשון, וסוברת משנתנו שזה וזה גורם אסור. ואם ישן, אם התנור הוא ישן, יוצן, יצטנן, שלא יאפה בו בהסק זה עד שיצטנן התנור, כדי שלא ייהנה מעצי אשרה, ולאחר שיצטנן מותר לו להסיקו בעצי היתר ולאפות בו. ההלכה היא שזה וזה גורם מותר, ולפיכך אפילו התנור חדש יוצן. אפה בו את הפת, אפה את הפת בתנור שהושג בעצי אשרה, אסורה בהנאה, אסורה הפת בהנאה, לפי הגמרא אין הפת אסורה אלא אם כן הייתה האבוקה כנגדו, שכל זמן שהייתה הפת נאפת, היו העצים בוערים בתנור, ונמצא נהנה מן האיסור כשהוא בעין, ויש שבח עצים בפת. נתערבה הפת שנאפתה בעצה אשרה באחרות, בכיכרות אחרות, כולן אסורות בהנאה, מפני שאיסורי עבודה זרה אסורים בהנאה במשהו ואינם בטלים. רבי אליעזר אומר, יוליך הנאה לים המלח, יטיל דמי העצים לים המלח, וכל הכיכרות מותרות, ויש מפרשים שדברי רבי אליעזר מוסבים על הרשע, שאף בפת שלא נתערבה יוליך הנאה לים המלח, והפת מותרת. לפי הרמב״ם יוליך דמי אותה הפת שנתערבה באחרות לים המלח, וכל הכיכרות מותרות. אמרו לו חכמים לרבי אליעזר, אין פדיון לעבודה זרה, אין מוציאים עבודה זרה מאיסורה על ידי פדיון, וכל התערובת אסורה. נטל הימנה מן האשרה קרקר, כעין מחט של עץ שמשתמשים בו האורגים למלאכת ההריגה, ויש קורסים קרקד שזה אסור בהנאה, אסור להשתמש בו. הרג בו את הבגד בקרקר זה שנטל מהאשרה, הבגד אסור בהנאה ואין לו כל תקנה. נתערב הבגד באחרים, בבגדים אחרים, ואחרים באחרים, ואין מכירים את הבגד האסור, כולן אסורים בהנאה, כל הבגדים אסורים בהנאה משום איסור עבודה זרה. רבי אליעזר אומר, יוליך הנאה לים המלח, יוליך הנאת עצי האיסור לים המלח, ולפי הרמב״ם דמי אותו הבגד אסור, וכל הבגדים מותרים, אמרו לו אין פדיון לעבודה זרה. והגמרא מבואר שמשנתנו נקטה אותה הלכה גם בפת וגם בקרקר, שכן בקרקר האיסור קיים וישנו בעין, מה שאין כן בפת שהעצים של איסור נשרפו, והאיסור אינו בעין, ובא המשנה להשמיענו שרבי אליעזר מקל אף מקרקר וסובר והוליך הנאה לים המלח. וחכמים מחמירים אף בפת שאם נתערבה באחרות כולן אסורות. הלכה כרבי אליעזר, ואפילו חבית של יין נסך שנתערבה בחביות יין של היתר מוליך דמי אותה חבית לים המלח ומותר לו למכור הכל ולהנות בו. משנה י' כיצד מבטלה כרסם וזרד נטל ממנה מקל או שרבית אפילו עלה הרי זו בטלה שפיה לצורכה אסורה שלא לצורכה מותרת. ביאור משנה י' כיצד מבטלה הגוי את האשרה שלא תהיה לה עוד דין עבודה זרה. כרסם קיצץ את הענפים היבשים שבאילן לצורך הסקה וכיוצא בזה, וזרד או קרת ענפים לחים שבו כדי להשתמש בהם לצורכו. נטל ממנה מקל, חתך מאשרה מקל או שרבית שבט, אפילו עלה, אפילו כתף ממנה עלה אחד לצורכו, הרי זו בטלה, שאין לה עוד דין אשרה, ומותרת היא בענה. שפיה, גירד הגוי את האשרה להקציה,
לצורכה, אם עשה את זה לצורך העשירה כדי לייפותה, אסורה, שלא ביטל בכך את העשירה. אבל אם שפע את העשירה שלא לצורכה, אלא משום שצריך הוא לשפעים, דיינו לשבבים ולכסמים, מותרת העשירה בנה לפי שביטלה. יש מפרשים שמשנתנו כוללת בספר כל הביטולים בכלל שפייה, והיא באה בעיקר להשמיענו שיש הבדל בין לצורכה או בין שלא לצורכה. אבל לפי הרמב״ם שפייה עניין בפני עצמו, ויש מבארים שבאה משנה להשמיענו שאפילו קרת מגוף העשירה כל מקום לצורכה אסור, ומכל שכן כשלא קרת אל הענפים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.